טיקטוקים שאתם רואים כאילו ברשת, אנחנו עושים את זה, היא מתנגדת. לא, אני חייבת לתת גם קרדיט לנועה, שגם מזרימה מלא טיקטוק. לא יודעת, נועה, אני רק עוברת. חברים, חברים, הגיע היום, הגיע הרגע, לא רק נועה קירל, אגם בוחבוט, האחת והיחידה, שהדרימה מבאר שבע, פותחת פתאום טיקטוק. חברים, גם היא נפלה לזה. מיליון דולר, נה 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 נה. מי החברים הכי טובים שלך על הסט? וואי, איזה שאלה. די, לא פייר, את מלכלכת. את מלכלכת. מה אתם רוצים לעשות לי בעיות? נועה. נועה היא באמת בין החברות באמת הכי טובות שלי. נועה, אין עליה בעולם. נועה היא נועה שלי, זה כולם יודעים. גם קים טוענת את זה. בסדר שתיתן. מתי תהיה סדרה על אגם בוחבוט של כפולה? של כפולה. אני ונועה הכי חברות שיש, כאילו, באמת שגם לפני הסדרה היינו חברות מאוד טובות, אבל פה ממש התחברנו וכזה נהיינו כמו החיות. יש לנו, אנחנו אותו בן אדם. אנחנו כל היום מדברות ככה, כי הוויג' צריך להיות מתוח, וכאילו, כזה. תספרי לנו איך על הסט של כפולה. אני עייפה. כיף לנו. שתדעו לכם שריף, באמת, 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 אין לה יום ארוך היום. היא באה והולכת, נכון? תשלמי על זה אחר כך שם מצלמת אליה. בואו נלך. איך זה להצטרף לסט של אנשים כבר ותיקים, כולה חדשה? רוב הקאסט פה הוא באמת קאסט חדש. אף אחד בעצם לא המשיך, העונה. שלושה דברים שאף אחד לא יודע על כפולה חמש. שכל הצוות השתנה ולא רק הקאסט, זאת אומרת מהבימאי ועד ההפקה עצמה. אנחנו חזרנו אחורה בזמן. זה בית ספר חדש. בסדרה אני משחקת את ליה, ליה פרץ, שהיא בעצם כזה כוכבת רשת, קים תבוא עכשיו, היא לא עברה, יופי. כזה כוכבת כזאת שהיא מפורסמת, כולם מרצים אותה, והיא זמרת. וזהו, כן, יש לנו כמה שירים מעניינים. אז כן, זה קצת קשה לשחק את הרעה, כביכול. שלושה דברים שאף אחד לא יודע עליך. אני מצחיק מאוד, מאוד. אני עושה חיקויים מפחיד. בנות התרחקת שלא פודו בי! אני אוהבת לצפות בסרטונים של אנשים מפוצצים חצ'קונים. וואי, זה הדבר הכי כיפי, תקשיבו, זה הדבר הכי כיפי, באמת, תמצאו סרטון, תשימו את זה, כי זה שק מתפוצץ. תראו שאם אתם תעלו את זה, כולם יכתבו לכם שגם הם ככה, נכון? תכתבו. שאני מצחיקה. נראה לי שכולם חושבים שאני כזה ביישנית, וזה הכי לא ביישנית. אני מצחיקה ממש. לא יודעים מה הישני עוד מעט, בת 18, כאילו אף אחד לא יודע בת כמה אני נראה לי. היא גבוהה. כולם חושבים שאני נמוכה. תגידו להם. איזה בחורה עכשיו, אתה יודע, אולי אפילו פה מהצילומים, אני יודעת. אני אשמור את זה לעצמי. בגלל שאת עכשיו רווקה טריה וזה, בא לי להראות לך כמה בנים, שתגידי לי מה דעתך עליהם. וואי! אני בעלם, זאת נועה. אגם. איזה גבר, איזה גבר, וואי, אני בשוק. איזה מכוער, לא נעים לי להגיד מה עובר לי בראש. אני... הייתי עוברת צד ברחוב האלה. תקשיבו, עשינו איזה שעה, אני, נורוס ונועה, עשינו טיקטוקים. והם צילמו סצנה וזה, און יצא החוצה, שימו לב ככה, און, איך יצאת? אני ידעתי! עצמני, כל האשכנזי שאתם. עוד פעם אחת אתם עושים טיק טוק בלעדיי, אני ידעתי, אני ידעתי, אתם יוצאים, יצא לו כל הארץ, כל הארץ. און, אתה בכלל לא עושה איתנו, גם קודם עושה לי, נו, אז מתקתקים. הוא אוהב טיק טוק, נכון? כן, בבקשה. און הוא כוכבי טיק טוק. כן, אתה לא עושה טיק טוק שמבקשים. אני לא עושה טיק טוק שמבקשים, אה? וואו, רוקט פה לטיפות אתר. מביא אותה, מביא גם את אחותה, מביא גם את אחותה, מביא גם... האם אתה ערבה? כן. מה אתה מחפש בבחורה? שתהיה בחורה טובה, מבית טוב, חייכנית, כיפי. קיצור, אתה רוצה לצאת איתי? תמיד, אני תמיד רציתי לצאת איתה, אבל לא יודעת איך להגיד לה את זה. תמונה גרועה שלך, קים. למה? איך את נראית? מיליון דולר. טוב, אז תודה רבה שהייתם איתנו. איך אמרתי לכם, אגם זה...
קונטרי. בקיצור, אז תודה שהייתם איתנו, והולכת להיות עונה מטורפת, נכון? של כפולה. נכון, הולכת להיות עונה מטורפת. הולכת להיות עונה מטורפת, תבואו, תתרגשו, תצחקו, תשמחו, תאהבו רק אותנו, וזהו. Love you. אלה סוגרות כאילו עם הבלוגים. מה שחשוב עכשיו זה שהכל יחזור להיות כמו פעם. לא. מה יש?